טובה. וואו, איזה פרה. קח טבלה. יופי שר, כל הכבוד. תן לה פרה, תגיד, מה אתה נותן לנו? תן לה פרה. קחי פרה. תראה. טעים. מה יוכלת, שר? כן, רגע, נצלם גם את הצופים מהצד. שלא שבו שהוא ככה לבד פה. לא הזכירו אותו, אתה אומר. שרוני, זהו? אוי, קשה.